אהלן, אני ענבל, אני מורה לפילאטיס, זאת ג'וליה, היא מתאמנת שלי בקונטרולג'י הוד השרון. אני רוצה להראות לכם איך אני מלמדת את הסייד אובר, בייחוד למתאמנים שהם קצת חוששים ומפחדים מהתרגיל הזה. אז בואי נתחיל. אז קודם כל, תשבי במרכז, בואי נשים את הרגל ברצועה, ברך כפופה, יופי. את הרגל אפשר או פשוט מאוד להניח כפופה על המיטה, זה מאוד תלוי בפתיחות של מפרק הירך של המתאמן, אז להיות ערים לזה, או להוציא את הרגל החוצה, בסדר? אחד והשניים. ישבן אחד בחוץ, ישבן של הרגל, ואני רוצה להגיד עוד משהו אחד חשוב. אני משתמשת בוואפל. אני מניחה אותו, מבחינתי זה גם רשת ביטחון, כמו הרצועה ברגל, וככה הם לא חוששים. עכשיו אני רק רוצה להראות את הירידה למטה, בסדר? אז קודם כל, היא ממש ככה לאט שמה ידיים על משענת הראש, שמה את היד על הוואפל עצמו, פלקס ברגל ורק נשארת באותו מנח שבאיזשהו שלב אני ארצה שהיא תהיה בו באוויר. אז הרגל ישרה, ולא רק שישרה, היא גם ככה עם האצבעות בגדול לכיוונכם. העקב רוצה כמה שיותר לעבור את הבר. היד השנייה נמצאת על הוואפל, ותזכרו סוג של רשת ביטחון. והיד השנייה מורמת כלפי מעלה. עכשיו, אני רק רוצה שנשאר כאן. ולשהות כאן. ולהתחיל לקבל קצת את הביטחון על המיטה. בסדר? אז אנחנו רק נשארים פה, עושים עוד פלקס ברגל, נכון? ומעריכים עוד את קודקוד הראש החוצה, היד נשארת על הוואפל, ולשים לב רק שאנחנו לא נשענים, אני לא מרימה את הכתף, בדיוק, אלא אני צומחת כלפי מעלה, מעניין. בואו נשאר כאן. עכשיו, אנחנו עולים בחזרה, וגם זה חשוב לי. היא מורידה את היד, שמה את היד על הכותפת, משענת את הראש, עולה בחזרה למעלה ומכופפת את הברך, או הרגל יכולה להישאר כפופה, זה גם בסדר. סבבה? אפשר לחזור לזה כמה פעמים, לראות איך זה מרגיש ללקוח. בסדר? בשום תמיד יש להם את הפחד הזה שהם ייפלו למטה. ועכשיו בואי נמשיך על התרגיל, אז נצא את היד, יד, ואני רוצה להראות לכם את השלב השני. אז עלינו, ירדנו, נשאר כאן, לא נורא, אני לא משתנו, אני נשאר, פלקס ברגל, אני טיפה מתרגשת, זה הכל. עוד דבר, אבל זה חשוב, אני רוצה להראות לכם באמת איך אני מלמדת, זה ממש יתרום, אני מקווה. עכשיו מה שאני רק רוצה שתעשו, תיקחי אוויר. אם ההוצאה תעביר, אני רק רוצה שהיא תרחף מהוואפל. לא חייבים לנתק את היד, אפשר להיות על האצבעות בדיוק. להרגיש את העקב, כמה שאתה רוצה לצאת החוצה. הבטן נאספת פנימה, הבט חזה פתוח. מישהו מושך אותי כלפי מעלה, נכון? וחוזרים חזרה אל הוואפל. וגם זה נותן לנו איזושהי תחושת ביטחון. בואי נעשה זאת עוד פעמיים. ולרדת בחזרה, ועוד אחד אחרון. זה יד שמרחפת, כי הרגל רוצה למעלה, רצפת האגן נאספת פנימה. הם אמורים להרגיש כמובן את העבודה של הצד. בואו נמשיך לשלב השני. ניקח אוויר, עם ההוצאת אוויר, ננתק את היד כאילו מישהו מושך אותי, ונניח ברכות. ושוב לנתק את היד כאילו מישהו מושך אותי, נכון, וחזרה. ושוב ננתק את היד, נכון, היד נשאר פה, כן, חזרה. ושוב ננתק את היד ורק נשאר כאן. בואו נשאר. ננסה להרגיש אורך ברגל, בטן נאספת, בית חזה פתוח. מהמם, רק להישאר כאן. תהיו בטוחים שג'וליה כבר מרגישה את העבודה. עוד בית חזה פתוח, ופה אני רוצה להראות את השלב השלישי והאחרון. לא לזוז ג'וליה. אני מזיזה את הוואפל הצידה. ומה שג'וליה הולכת לעשות, היא הולכת לצלול למטה ולעלות גבוה למעלה. לצלול ולעלות גבוה למעלה. לצלול ולעלות גבוה, נכון, לצלול, לעלות גבוה, להישאר כאן, רק להישאר ולשהות כאן. אז כמו אווירון, למתוח את שתי הידיים, לאסוף עוד את הבטן פנימה, לחשוב עוד על אורך. מעולה, ולשחרר. היא שמה את הידיים לצידי המסילה, משחררת את הראש למטה, ומרפא. וסיימנו.